משבר, דאגות, מזל רע, כל אלו הם התראה שהמערכת הרוחנית שלך נמצא במינוס. המכה היא לא עונש, המכה נכס רוחני שיאפשר לך לתקן ולכוון אותך לבנות מסלול מדויק אף יותר ליעד שבו אתה תרצה להגיע. המדריך הרוחני למשתמש הוא הספר שיאפשר לך להנדס ולהוציא לפועל את הדרישות שלך מהמציאות. זה לא ספר קבלה. כאן תלמד איך לנהל מטבע רוחני. גם איך להזיז את הקליפות שמכסות להגיע למטרה שלך. ותקבל מפת דרכים של ה-DNA הרוחני שלך ביחד עם הפתרון שלך כאן ועכשיו. הגיע הזמן להיות המהנדס של המציאות שלך.